בוקר טוב לכם מחברים שלי, כאן מדבר הפסיכיאטר, פסיכולוג, הנותן לכם בייעוץ בחינם. והיום הפסיכיאטר רוצה לדבר על מצב מאוד חמור שמכיר בחברים בקבוצה. מצב שבו האישה שלו היא המפקדת, הוא החייל והיא הקצין, הוא הפועל והיא הבוס, הוא העובד והיא המנהלת. זה לא צריך להיות ככה, זה צריך להיות יחסים שווים, שיש גם לו מילה, שהוא גם יכול לקבל החלטות, ולא הכל לשלוח בפקסים ובקשות ותירוצים ופרחים וכל הדברים האלה שגורמים לכם הגברים להיות סמרטוטים. ולכן הפסיכיאטר החליט לתת לכם את המרשם הבא: תיקחו 2 קוקסינול יום, 2 קוקסינול לילה, מומלץ לפני האוכל, שלכם הפסיכיאטר.